שלום לכם, יופי שאתם איתי, הצטרפתם לשיעור, אני שמחה. אז בואו נקרא, אנחנו בשיעור על שאלות מילוליות בכפל. אז שאלה ראשונה, זה ככה. בחדר יש שני שולחנות, על כל שולחן מונחים ארבעה ספרים. והשאלה היא, כמה ספרים יש בסך הכל? אז הנה יש לי את השולחן האחד, אתם רואים אני ציירתי לכם פה את הספרים, וכאן עוד השולחן השני, אבל לא חייבים לצייר את זה בצורה כזאת, ואחר כך למנות את מספר הספרים, אלא אני הבאתי לכם כאן שני מלבנים צמודים, אלה מסמלים את שני השולחנות, ועל כל שולחן, על השולחן הזה יש ארבעה ספרים, ועל השולחן הזה גם יש ארבעה ספרים. ומה שואלים אותי? שואלים אותי כמה ספרים יש בסך הכל. פה אני אכתוב את סימן השאלה שלי, אתם רואים? אז אני אומרת ככה, יש לי שולחן אחד ושולחן שני. על כל שולחן מונחים ארבעה ספרים, אני שמתי אותם כבר פה, ואני רוצה לדעת כמה פעמים אני רואה את המספר 4. נכון, שתי פעמים. למה יש לי שתי פעמים? כי יש לי שני שולחנות. אז יש לי את התרגיל ככה, 4. אתם רואים? זה 4 הזה. ועוד 4. זה 4 על השולחן השני. מה אני רואה פה? כמה פעמים כתבתי 4? פעמיים. שתי פעמים. אז אני כותבת את התרגיל כפל שתי פעמים. 4. כן? עכשיו בואו נראה מה זה כל אחד מהם. שתי פעמים, מה זה? זה שני השולחנות. זה הכופל שלי. נכתוב פה בסוגריים, כופל. בואו נזיז את הישר המספרים שלא יפריע לנו. אני מזיזה אותו קצת יותר למטה, ככה הוא לא יפריע לנו. ניקח עוד פעם את הצבע שלנו, נחזור אליו. ומה זה 4? מה כתבתי פה 4? זה מספר הספרים על כל שולחן. וזה הנכפל שלי. כן? ה-2 זה שני השולחנות, הוא הכופל, ו-4 הוא מספר הספרים על כל שולחן. וזה יהיה שווה לי, 2 כפול 4, אני יודעת ש-4 ועוד 4 זה 8, אז זה התשובה שלי. וזו תהיה המכפלה, אבל מה היא אומרת לי? המכפלה אומרת לי סך כל מספר הספרים, והיא המכפלה, נכון? אתם רואים שגם לנכפל יש את המילה ספרים, וגם למכפלה יש את המילה ספרים. אתם רואים? אמרנו שלנכפל ולמכפלה יש את אותו שם. שני השולחנות זה מספר הפעמים שאנחנו מונים את אותה יחידה. מהי אותה יחידה? 4 ספרים, 4 ספרים על כל שולחן. אז הסימן שאלה שלנו כבר יכול להימחק, אני יכולה למחוק אותו, ולכתוב במקומו, 8 ספרים, נכון? ואיך, אם נראה את זה על ישר המספרים, אז אנחנו יודעים ש-4 ועוד 4, נכון? יש לנו שני דילוגים של 4 והגענו ל-8. נעבור הלאה לשאלה הבאה. שאלה הזאת שואלים אותנו, אומרים לנו ככה. ניקח צבע שונה שלא יפריע לנו. שואלים אותי ככה, למכונית אחת יש 4 גלגלים. כמה גלגלים יש ל-3 מכוניות? אז אני ציירתי לכם פה 3 מכוניות, ותחשבו שלכל מכונית יש 4 גלגלים, כן? ואנחנו פשוט צריכים לחבר את כל הגלגלים של כל המכוניות יחד. וכאן הבאתי לכם משהו יותר פשוט. כל מלבן מסמל לי מכונית. יש לי פה 3 מכוניות. זה מכונית א', זה מכונית
ב' וזו מכונית ג'. לכל אחת מהן ארבעה גלגלים. ושואלים אותי כמה גלגלים יש לשלושת המכוניות. אז מה אני רואה כאן? אני רואה ארבע ועוד ארבע ועוד ארבע. כמה פעמים ארבע אני רואה כאן? צדקתם. שלוש פעמים ארבע. אז אני אכתוב את זה שלוש פעמים ארבע. נכון? שווה. שלוש פעמים ארבע. אז מה זה השלוש שלי? בואו נכתוב שוב. מה זה השלוש? שלוש שלי זה מספר המכוניות. הוא הכופל. מה זה ארבע? מי יודע? ארבע זה מספר הגלגלים בכל מכונית. איך אני קוראת לו לארבע? הנכפל. נכון. בואו נוציא שוב את ישר המספרים, שלא יפריע לנו. אנחנו נחזור אליו אחר כך. אז אנחנו רוצים לדעת כמה זה 3 כפול 4, או 3 פעמים 4. 4 ועוד 4 זה 8, 8 ועוד 4 זה 12. ומה זה 12? זו המכפלה. זה סך הכל, סך הכל, מספר הגלגלים. המכפלה. נכון? אתם רואים שגם למכפלה יש גלגלים, וגם לנכפל יש גלגלים. אמרנו שיש להם אותו כינוי, אותו שם. ואם אנחנו, אז מה אנחנו נכתוב במקום סימן השאלה? בואו נענה. מה נכתוב? 12, נכון? כמה גלגלים יש לשלוש מכוניות? התשובה, 12. נכון, ועכשיו נראה איך זה נראה על ישר המספרים. 4, אני מדלגת אליו, אל ה-4, שוב 4, אני מדלגת אל 8, ושוב 4. אתם רואים שדילגתי עד שהגעתי ל-12 שלוש פעמים, נכון? פעם אחת, פעם שנייה ופעם שלישית, שלוש פעמים. ואנחנו עוברים לשאלה הבאה, בהנחה שהשאלות האלה היו ברורות לכם. תסתכלו עכשיו על השאלה הזאת, תעצרו את ההקלטה ותנסו לפתור את השאלה בעצמכם על דף עם עיפרון או עם עט או איך שאתם רוצים. אני אמתין. אז ככה, מה אומרים בשאלה? לגיל שש קופסאות. בכל קופסה חמישה צבעים. שואלים כמה צבעים יש בסך הכל. נכון? אני ציירתי לכם פה את ששת הקופסאות, ומה, איזה מספר אני אכניס לתוך כל קופסה? מי שאמר את המספר 5 צדק. למה? כי בכל קופסה חמישה צבעים. אז בכל אחד כזה אני כבר יכולה לשים חמישה צבעים. כי יש לי שש קופסאות. מה שואלים אותי? כמה צבעים בסך הכל? אז זה יהיה סימן השאלה שלי. כמה זה? כמה פעמים יש לי פה את המספר הזה? 5. נכון, 6 פעמים, כי יש לי 6 קופסאות. צודקים. מי יודע איך ייראה תרגיל החיבור? אז הנה, תרגיל החיבור 5 ועוד 5. אתם רואים, אני מחברת את כל מה שיש בכל הקופסאות האלה. ועוד 5, כמה פעמים אני אחבר את זה? נכון, 6 פעמים. צדקתם. 6 פעמים. למה 6 פעמים? כי אמרו לי שלגיל יש 6 קופסאות. אני ציירתי פה 6 קופסאות. אז 5 ועוד 5 זה 10. 5 ועוד 5 זה 10. וחמש ועוד חמש זה עשר. עשר ועוד עשר ועוד עשר
שווה ל-30. והתרגיל שלנו נראה 6 פעמים 5 שווה ל-30. אז מה זה 6? מי יודע להגיד לי? מה זה 6? 6 זה מספר הקופסאות, נכון? איך אנחנו קוראים לו בחשבון? הכופל. כופל. הוא הכופל. ומה זה 5? מספר הצבעים בכל קופסה. איך אנחנו קוראים לו בחשבון? הנכפל. ומה זה 30? 30 זה מספר הצבעים בסך הכל. והיא, אנחנו קוראים לה המכפלה. ועכשיו אנחנו נכתוב את התשובה לשאלה הזאת. שאלו אותנו כמה צבעים יש בסך הכל, נכתוב בסך הכל יש 30 צבעים. אתם רואים שגם לנכפל וגם למכפלה יש את אותו כינוי, אותו שם. אנחנו משתמשים בצבעים, כן? ואנחנו לא כתבנו את התשובות לשאלות האלה. שאלה 2, לא כתבנו לה את התשובה. רק כתבנו ליד השאלה את התשובה. אז כמה גלגלים יש ל3 מכוניות? נכתוב פה תשובה. ל3 מכוניות יש 12 גלגלים. גם לא כתבנו את התשובה לשאלה הראשונה, נכון? אז כמה ספרים יש בסך הכל? אז נכתוב את התשובה, תשובה, בסך הכל יש 8 ספרים. יפה. אז אתם רואים שזה לא היה קשה, זה היה נחמד. תעצרו את ההקלטה כל פעם שאתם רואים שאלה, ולנסות לענות לבד. אף אחד לא יגיד לכם שום דבר אם לא תדעו. אם לא תדעו, תקשיבו להסבר שלי, ואולי בפעם הבאה שאתם רואים שאלה ואתם עוצרים את ההקלטה, כן תדעו. להתראות בשיעור הבא.